שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו באתר וביוטיוב. שנתיים חלפו מאז נהרג אהוביה סנדק זיכרונו לברכה במרדף עם שוטרים. הוא ביום חמישי האחרון נערכה אזכרה לזכרו. כרגע נצפה בקליפ חדש שיצא לציון שנתיים יסרות, שבמהלכן לא הועמד לדין אף אחד מהמעורבים באירוע. שלום אברהם סנדק, אביו של אהוביה זיכרונו לברכה. שלום, שלום. תודה רבה שאתה איתנו. תגיד לי, איך אפשר לנהל חיים וככה שגרה? אני מבין שאתה מנהל שגרה מאוד מלאה, אתה עובד. איך נראות השנתיים האלה? שנתיים... באמת, כמו הקליפ שהראו, נקום מנה, זה הסוג של כותרת גם של השנתיים שלנו. מתוך כל השכול, הכאב העצום, משתדלים לקום, למנף, לקחת את הכאב ולעשות ממנו עוצמה גדולה למען כל עם ישראל. אנחנו מרגישים שזה מהכוח של אהוביה. ברור לנו שהוא ממשיך לפעול ודוחף אותנו להמשיך לפעול ולהמשיך לחיות ולהמשיך לנהל חיים מלאים בעשייה של טוב. אתה גם כתבת מכתב ככה בשמו של אהוביה כביכול לרגל השנתיים, בואו נראה קצת שורות ממנו, ובאמת אפשר לראות ממנו את התקווה, את האופטימיות, את העוצמות של החיים שבהם, שאותן אתה מקרין, אתה כותב שם מכתב די ארוך, אבל אתה מזכיר שם, אינעם כלבי יקום, כלומר אתה מדבר על תקווה, על תקומה. אנשים אחרים יכולים להסתכל על זה ככה, אולי בצורה קצת משונה, ככה. מאיפה מגיעות העוצמות האלה באמת? אני לא יודע מאיפה מגיעות עוצמות, אבל ברוך השם, יש לנו אמונה, יש לנו את הקדוש ברוך הוא. בלי זה לא יודע איך היינו חיים, בכלל את החיים, ובפרט איך היינו עוברים באמת מסכת כל כך מטלטלת, קורעת את הנפש לחתיכות. פעם קראתי למה שעובר עלינו סוג של מיקסר, בלנדר לנשמה. זה קשה מאוד, אז האמונה נותנת את הכוח. ופעם מישהו אמר לי, החיים גדולים, החיים חייבים להמשיך. זה היה נראה לי כמו משהו בדיעבד כזה. כאילו יש איזשהו שכול, אבל מה לעשות, החיים צריכים להמשיך, צריך פרנסה, יש ילדים. אבל אני מקבל את זה ממש אחרת. יש עולם חי, אלוקים חיים. העולם הוא עולמו של הקדוש ברוך הוא, והוא ממשיך לצמוח ולפרוח ולהתקדם לקראת הגאולה שלו ולטוב הכי שלם שיש, וכל מחסום בדרך זה כמו סלע באמצע נהר מים, שהמים מגיעים והם פשוט עוקפים אותו, ולפעמים הם מקבלים איזושהי מכפלת כוח דווקא כשהם עולים כגל מעל הסלע. אז גם הכאב הענק הזה שיש לנו מהמוות של אהוביה, אני ממש מרגיש שהוא ממונף קדימה לחזק ולהתחזק. אבל יחד עם כל האמונה הגדולה, באמת כמו שכתוב פה במכתב, באחד הימים השנה
יש לי הרבה זמנים שאני מרגיש מאוד מחובר לנפש, לרוח של אהוביה, אז אני מרגיש שאני אומר מילים כאילו בשמו, אני פשוט לוקח דף ועט ופשוט מתחיל לכתוב. אז יש פה גם באמת, עם כל האמונה והכוח, יש פה גם הרבה, לא יודע, חוסר יכולת להקל, כאילו, איך יכול להיות שיש כזה דבר? אני כותב פה בשמו, שנתיים עברו, אין לי מנוח בקברי, דמי מבעבע ורותח על העוול אשר נעשה עמי, נער הייתי מלא באהבה, נער הייתי מסור לארץ חמדה, נער הייתי עסוק בתיקון הבריאה, נער הייתי ננגחתי בעורמה, מדוע לא יכלו השוטרים לתופסני בלי להורגני? הוא בעצם כאילו קורא, שוטר נוגח, איך ראיתני ברעה, איך חשבתני לאויביך, הלא אהוביה אני, הלא מלא ליבי אור טוב ואהבה, הלא עתיד גדול לפניי שיכולתי לרומם בו את כל האומה, זה, לזה הוא היה מסור, את זה הוא רצה לעשות. שוטר נוגח, קום ועודה על האמת. השוטר רצח, אז למה הוא שומר על השקר? למה הוא מכסה את הדם? וזה מקלקל את כל האוויר של כל עם ישראל. ויש פה שורות חזקות שאני עכשיו קורא אותן, אני אפילו לא שמתי לב שכתבתי אותן. אני בעצמי מצטמרר שאני קורא מה כתוב פה. עם ישראל, ליבי בוכה. כאילו אהוביה אומר, ליבי בוכה, נערות מים עליכם, על ראשיכם ושופטיכם שאיבדו דרכם, על עם שחזר לארצו, ועתיד להיות לאור עולם, אך נמצא טבוע בערפילי חושך. ויחד עם זאת גם הרבה ביטחון. אני מלא ביטחון בגדולתכם, כי אלוהים חי בקרבכם. עוד תקומו לתחייה, עוד תגלו את זהותכם ואישיותכם הנעלה, כי אלוהים חי בקרבכם. עוד תקומו ותקימו עולם איתכם, הנהם כלבי יקום, וכארי יתנשא. התנערו עמי, התנערו מאפר קומו. הסירו הבגדים הצועים מעליכם, לבשו בגדי תפארתכם, הקימו מדינת קודש, מדינה שכל מהותה ספוגה בקדושת אלוהים חיים. כן, עם השינויים הטובים. מה? בהחלט מלא בעוצמה ומיוחד מאוד, מרגש מאוד. תמקם אותנו כרגע, ככה אם נחזור שנתיים אחורה, איפה עומדת החקירה מבחינת מח"ש, שהיא ממשיכה, היא נעצרה, צריך לומר שהיא נפתחה רק כעבור 4 ימים, כן. אחרי המקרה, אחרי האירוע הטרגי. איפה אנחנו, כן, עומדים היום? החקירה כולה בעצם נסגרה. השורה הסופית זה שיועץ משפטי לממשלה הכריע שהתיק הזה לא בא ולא יכול לבוא בפני בית משפט. אין לנו אפילו את הזכות שבית משפט יבדוק את זה. אנחנו חייבים לסמוך על איזה יועץ משפטי שלבד מכריע, ועל פי מה הוא מכריע, רואים, הוא כתב בהכרעה שלו, הוא פשוט מסכם את כל החומרים של חקירת המשטרה, ואומר, אז ההכרעה היא שאין פה מה, אין פה במה להתלבט. אבל בדיוק על זה השאלה שלנו, איך אתה סומך על החקירה שהמשטרה עשתה? איך אתה סומך על חקירה שמח"ש עשתה, אם מח"ש בעצמה עשתה ליקויים מאוד מאוד חריפים? זו חקירה שהיא לא מתקבלת. הרי השוטרים הובאו באיחור גדול, אחרי 7 שעות מהאירוע הם רק הובאו למשרדי מח"ש, ומעיד החוקר של מח"ש, שהוא היה בהלם, זה בחיים המקצועיים שלו אף פעם לא קרה, שהוא בא לחקור ואומרים לו לשחרר אותם. הוראה ישירה מראשת מח"ש, לשחרר את השוטרים. אבל הם פה, בוא נחקור אותם. ככל שעוברות הדקות מזדהמת החקירה, יש הרבה יותר תיאום גרסאות ועדויות וכולי, ואמרו לו, שחרר אותם. אז מגיע היועץ המשפטי לממשלה, ולוקח את החומרים של מח"ש והמשטרה, ועל פיהם כותב סיכום, ומכריע שאין פה זכאות למשפט בכלל, למשפט בדין פלילי, אין פה, אי אפשר לדון. מה אני אגיד? מה נאמר? יש לך כרגע תקוות אולי חדשות שנכנסות עם הקמת הממשלה החדשה? ויש להם בכלל יכולת להשפיע בנושא הזה? כן. תראה, התקוות האמיתיות שלי הן תקוות, את המילה תקווה ואת התנועה הנפשית של תקווה, אני שומר לה תקוות חוט השני, אנחנו שואפים לגאולה, אני מחכה שיהיה סנהדרין, שם יצא הצדק הכי אמיתי, לשם התקווה שלי. במערכת הפוליטית
יש היום הרבה דמויות שמאוד מודעות, אם נדבר על משה סעדה, שהוא היה סגן ראש מח"ש, והוא היה שם בתוך האירוע, הגיע איתנו לעלייה לקבר ביום שישי, ופשוט עמד שם נרעד ליד הקבר של אהוביה, ואמר שהוא כולו בהלם. אני חושב שזה אחד האירועים שגרמו לו בסופו של דבר להיפלט מהמערכת. הוא פשוט ראה עוול נורא שקורה תחת ידיו, והוא לא יכול לעצור אותו. הוא הרגיש מחויבות אישית אל נער קדוש וצדיק שנכנס ללב של כל אחד, גם אנשים שלא הכירו אותו, זה טלטל גם אותו. הוא עכשיו בתוך המערכת יחד עם בצלאל סמוטריץ' שהיה בזירה עצמה, והיה צריך ממש לעקוף שוטרים כדי להיכנס פנימה, הם ניסו להעלים. ואיתמר בן גביר שבכל המקטזיות הוא חטף בואש והגיע לכנסת עם הריח הרע. הרבה הרבה דמויות שממש היו איתנו במלחמה על הצדק, נמצאות עכשיו במערכת, אבל זה לא מספיק, כי המערכת הפוליטית לא מקבלת הכרעות משפטיות, מערכת המשפט מקבלת, ושם התהליך תיקון הוא הרבה יותר ארוך, אבל זו צוואתו של אהוביה, במותו ציווה לנו צדק, במותו ציווה לנו ניקוי ורוות, והתהליך הזה עוד ייקח זמן. אבל אנחנו נחושים להמשיך לקרוא לכיוון הזה ולהיות כיתד נטועה שמושכת לשם כל הזמן. צדק לאהוביה. כן. בקרוב בימינו. אם אפשר, הייתי רוצה להוסיף שתי סיפורים על הרב דרוקמן בהקשר של אהוביה. כידוע, אנחנו כבר באיזשהו שלב קצת הרפאנו, היה לנו קשה כמשפחה לשאת אחרי שנה וחצי רצופים של ועדות בכנסת וכנסים והפגנות. כבר ממש החלטנו, אנחנו עוצרים. אחרי איזה שבועיים אנחנו מקבלים טלפון מארגון רבני תורת הארץ הטובה, שהרב דרוקמן הוא שם בראש. הרב רוצה לעשות הפגנה, צדק לאהוביה, מטעם הרב, הרב דרוקמן. אז באמת, הרב בגילו המופלג, כמעט בן 90, עלה לירושלים ביום קר, הסיע אותו לירושלים ועשה כנס ובדמעות, זה פורסם גם בתקשורת, דיבר, פשוט הוא זעק מתאומות הלב שלו, איך הוא זעק, אין פה משפחה, ככה נעלם להם ילד והם לא קיימים, אין להם שום זכות למשפט, אבל לא זה מה שרציתי לספר. הסיפור הוא, אחרי, חודש אחרי שאהוביה נהרג או יותר, הרב דרוקמן לקח על עצמו להיות בוועדת הגבעות מטעם רבני תורת הארץ הטובה, ועשו את המסע על הגבעות, באמת עשו, שינו את כל ההתייחסות לחבר'ה הקדושים האלה בזכות הרב דרוקמן, בין היתר, ונכנסתי אליו פעם אחת לפגישה, דיברנו על כל מיני עניינים של הגבעות, ובסוף אמרתי, הרב, אפשר להקריא לך משהו שאהוביה כתב? אז אני לא אקריא את כל מה שהוא כתב. אבל הקראתי לרב, ולא ידעתי איך הרב עומד להגיב. בסדר, בסופו של דבר זה רק נער בן 16, זה מה שהוא כתב. הרב לא הגיב במילים, הוא פשוט התחיל לבכות ולבכות, ואני רואה מולי, גדול ישראל, שכינה מדברת מתוך גרונו, בוכה בכי של תינוק, הוא משתנק, הוא מנסה לעצור את עצמו ולהגיד כמה מילים, ולא מצליח לדבר. בוכה ובוכה, ובסוף הוא אמר לי רק שתי מילים ככה, איזה נער גבעות קדוש, וסימן לי שכאילו הספיק לו, הוא לא יכול עוד כאילו ללכת. אז וואו. זה הרב דרוקמן שממש ממש הלך איתנו לאורך כל התהליך ובאמת תמך בנו עם כל החום והאהבה שלו. יהי זכרו ברוך של הרב הקדוש, שנמשיך את דרכו, להיות עבדים קדושים לעם קדוש. שהדברים יהיו גם לזכרו של הרב דרוקמן, זכר צדיק לברכה, וגם של אהוביה. אברהם סנדק, אביו של אהוביה, תודה רבה לך על הדברים העוצמתיים והמרגשים, ואנחנו נאחל לכם שבאמת התקווה תתיישם בקרוב. אמן, אמן. תודה. ואתם צופים יקרים, אתם מוזמנים להמשיך לצפות בתכנים המצוינים שלנו, גם בערוץ וגם ביוטיוב, שיהיה יום מצוין.